מסך מחשב ענק מבזק שהוא גם מסך טלוויזיה. כדאי לתפוס מקום. התאספנו כאן הערב כי לא טוב להיות בחוץ, להפגיש בין חור לגר, כי זמנים קשים בארץ הוץ. כדאי לתפוס מקום. בזק מזמינה אתכם ליהנות ממסך מחשב ענק שהוא גם מסך טלוויזיה במחיר היסטרי, רק 29 שקלים ו-90 אגורות לחודש למשך 36 חודשים, בהצטרפות לאינטרנט האלחוטי במהירות 4 מגה למשך שנתיים. חייגו עכשיו. בזק, הכי טוב בבית.